שיהודים שהגיעו לשם צריך להבין שלא היו שם גרמנים. לאיזה פרטים? אז פרטים אותו בתקופת הלימוד, יכול להיות שהאדם הזה לא היה מי יודע מה. מה העומק? בעצם לא התעסקו בכלל במשחק. אתם יודעים מה המקצוע הכי נפוץ, מה המקצוע הכי נפוץ היה, ומה התעסקו יהודים? זה רומא? דת היהודית היא דת עיוורת, נכון?
נכון? לא, מי זה בכלל אלוהים? לא ברור מי, מה? Это элементарная вещь.